מכבי תל אביב. ריאל פותחת עם לסה, עם פה עכשיו, גיא גודס, איש ששומר עליו, יריוקו מכניס פנימה לסבוניס. עם הכדור שלו. יפה מאוד. יופי. למכבי תל אביב. אם כן, בריוקוב והמתאזרח הרוסי לחיים ריאל מדריד בגביע אל בריוקוב. בריוקוב האיש שמחלק פנימה את הכדורים לסבוניס, לסה זורק, נוריס קולמן עכשיו אל נדב אנפלד, עדיין לא בא לידי ביטוי במשחק ההתקפה, אולי עכשיו? לא. על הכניסות והחבירות. כן, אם אתה כבר נמוך, אז מה זה משנה אם זה בעשרה סנטימטר או ב-12? וואו, וואו. תחת שמירה של גיא גודס אל קול, הנה, כשכדור מגיע לשם, בום. הם משחקים את זה, יפה מאוד. דיריוקוב לסבוניס. רחוק מהסל, היום באופן מיוחד הוא משחק נכון, מנצל את היתרון גובה שלו, כאן הוא גם הצליח לנצל את הטאצ' הנהדר שלו, עם הפאול לגלגל את הכדור פנימה. הוא לא צריך ללחץ יותר מדי, למרות שיש פה הבדל של 25 סנטימטר ביניהם, בלי פחד, לקח את הכדור וזה טוב. זרה. אנטונז עכשיו. הנה זה שוב. פשוט לא יאומן סבוניס היום. מזכותה של ריאל מדריד. מוטי עשה 21 נקודות השבוע בליגה נגד אלסיה. הוא עושה סלי מכלום. לסה, חופשי לזריקת שלוש ומוותר, יש להם עוד הרבה זמן. אוי אוי, סבוניס, סבוניס. וקולמן האיש שמקבל. נאלץ לבצע גם את העבירה ולתת לסבוניס שהזמן כבר נגמר. גם שמעון מזרחי כאן עם סבוניס. הוא הולך פנימה לסבוניס עכשיו במאזן של 100% מן הקו, הוא שומר עליו בדרך גודס עם הכדור על לסה. זהו דורון ג'אמצ'י, לא היה צריך לקחת את הזריקה הזאת, פשוט לא היה צריך לקחת את הזריקה למשחק. חסרות מאוד הנקודות שלו במשחק ההתקפה שסבוניס מקבל. סבוניס. מוטי דניאל. תגובה הייתה פשוט מאוחרת. סבוניס. היה לנו פה. בוא נראה מה החמצנו. כן, העבירה היא של נדב. הכדור מסבוניס עולה בוודאי בעבירות. אתה יודע שרעל בסך הכל שיפוט ביתי אצל השופטים האלה. בלגן. סבוניס יקלה את זה. יש לו את היד הרכה על המרחקים האלה. יש גם פאול. לא שרק. לא שרק. לא. גם כשהאיש שזרק, והעבירה היא של מוטי דניאל. 3 דקות 10 שניות לסיום המשחק הזה. 27 עד עכשיו לסבוניס.